יודעת מה הבנת מהמודעה, אבל כתבנו בפירוש שאנחנו מחפשים שותפה. נו ו? וואלה, איך שאני עוברת לפה, אתם מקבלות פרוטקשן מלא עליי. למה אם מישהו יעיז להגיד איזה מילה לא במקום, אני שני כדורים, סיימנו את הסיפור. סומו, המלאק הגיעו. בשביל הבת שלך? כן, היא חמד של בחורה, פשוט אין לה זמן לחפש. מה בדיוק היא מחפשת? בדיוק כזה. נראה לי, רגע, אני חושב שאולי זה יכול להתאים בשבילי. מה דעתכם? לא תרצו, זה שותף. חבר'ה מן כמוני ככה בדירה, אני יודע לעשות את הרגל קרושה הכי טובה שטעמתם אי פעם בחיים. אז כן, לא. איזה הזיות אחותי, בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה. בקצב הזה בחיים לא נמצא שותפה. אני אומרת לך, יש לנו איזה כללה או משהו. אוי, שחררים הכללה. אני אומרת לך, אני רואה אנשים כאלה כל יום בעבודה, זאת העיר הזאת. אז בואי נעבור לאשדוד. תקשיבי, אני מעדיפה להכניס לפה את הרוצחת הסדרתית מאשר לעבור לשם. תקטפים זה סכרת בסוף, את יודעת. חיים סוכר, נשמה. קורל, אה? את שמה לב שאת שותה בכוס של תומר? סו. מה סו? כולה כוס. בסדר, זה לא הכוס, זה עיקרון. וואי, את מה זה כבדה, די. אז שכחת מה עושה לנו בגלל אנחנו עוברות את הסיוט הזה עכשיו. אולי אם היית קצת שולטת בעצמך, כל זה לא היה קורה. שולטת בעצמי? זאת עד שפיתית אותו עם המחשוף הזה שלך. סליחה, מחשוף? אני ממש לא צריכה מחשוף בשביל לפתות אף אחד. חוץ מזה, הוא היה שלי ראשון. וואי, לא מאמינה שאת ממשיכה עם השקר הזה. תני איזה תפילה. בוקר אור. בוקר? איזה יפות אתן. יאה, תודה, טוב, חכי שתראי את הבית. אז זה הסלון. איזה יופי, נספות. מאיפה הם? כן, זה קורל הביא אותם מפה למטה ברחוב. למה את כפויה, תודה? למה באלימות? מה אלימות? כן, קורל, למה את אלימה כל הזמן? אוף, סמי. איך אמרת שקוראים לך? טאיה, כמו העילה של השמש. ומה את עושה בחיים, טאיה? אני מדריכה. שתדעו שבדרך כלל אין לי הרבה זמן שעות בבית. מדריכה של מה? של הנפש. אוי, סידרתם ממש יפה פה. את רוצה לשתות? יש את הצמחים? יופי, לירון, סגנון פסיכולוגית פרקטית. כן, אורגני. יש מצב. טבעוני. זה תן נשמה. צמחים גדלו באנרגיה חיובית. לא יודעת איך יודעים. תביא לי שנייה. על הקנה מנה תשומה, על הקנה מנה, על הקנה מנה תשומה. לא. מה לא? אני אקח מים. אוקיי. שמות, יש איזה עניין קטן. אני אוהבת לעשות בדרך כלל פגישות אינטימיות בבית. מה פגישות אינטימיות? פתוח! כבר מרגישים את האנרגיות? מה זה? זו הקבוצה שלי. למה הבאת אותנו פה? אל תקדע, הכל צ'יל. היינו צריכים מקום לפגישה, אז פשוט למה שלא נרגיל אותם למקום הקבוע החדש? נמסטה. זה לא... נמסטה. יש פה ריח של גויאבות. שומעים? זה לא הכי מתאים. אתם רציניים? אני לא מבינה. יאללה, יאללה. נמסטה, נמסטה. ביי ביי. ביי אוש. רק שתדעו לכם ש... נמסטה, נמסטה. מה אמרתי מקוללות? לא, אני מתחילה להסכים איתך.